הזה רצוף בפיסות היסטוריה של חטיבת גולני, ועל אחת כמה וכמה סיירת גולני. לא מצטרפתם להיות חלק מההיסטוריה על ההר הזה. יש לכם פה זכות גדולה לדעתי, וזכות שלנו שהצטרפתם. אש, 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 בעיגוף שמאלי מסביב לבטונדה. יש חבר'ה שאתה יודע, שזה לא מתאים להם לעשות מילואים, וכאן אתה יכול לראות חבר'ה שבוחרים לבוא מיוזמתם, עוזבים בית למשך כמעט חודש ימים בשנה, מגיעים, יוצאים כאן לשטח, היחידה מוכנה לכל תרחיש שלא יגיע, גם מהגזרה הסורית וגם מהגזרה הלבנונית שנמצאת כאן מאחורינו, וביום פקודה הצד השני צריך לדעת ולדעת טוב שהוא יקבל תגובה נחושה מהצד שלנו. תזכרו, יש לכם חוסן מנטלי, בזכות שלנו שהצטרפתם. תעשו חיל וכמה שיותר לראות אתכם עכשיו עשרות שנים על ההר, והכיף שלנו. כל הכבוד.